היום יש אנשים כמו אחיו, רשעים. יש אנשים שקמים, כמו שקמו על דוד המלך, וכמו שקמו על משה רבנו, וכמו שקמו על רבי שמעון בר יוחאי. וכל דור דור ודורשהו, כל דור והבעיות שלו, באותו צורה, פחות או יותר כמו שהיה בבריאת העולם, במשה, בתנאים, באמוראים, אותו דבר. שאנשים עושים רע לאנשים, ואנשים פוגעים באנשים, ואנשים גונבים לאנשים. אדם שגונב לאדם כסף, נו, מה, למה? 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 מישהו חושב שהוא יכול לנקות מי? מישהו חושב שהוא ייקח למישהו משהו והוא לא יענש על זה? אם כל מה שתצדיק את עצמך שאתה צודק, אתה תענש על זה, לא יעזור לך כלום. ומה היה פעם? מה זה נביא השקר? כמו רבני שקר, שרבנים, מה שאתה רוצה להגיד, כן, אתה צודק, כן, מה? זה נביא השקר של היום, רבני שקר, זה אותו דבר. תדעו אותו דבר, מה שהיה פעם בימים ההם בזמן הזה. נביא השקר, שהתורה זה רק איזה משהו, הצגה וברכות. אנחנו פעם ראינו אדם שהביאו לו גויה בלוס אנג'לס, ורב אחד שם לה את היד על הראש, מי שבא אחי מותנו, זהו יהודיה. היינו כל כך בשוק, לא, היינו תמימים, היינו בן 20 וכמה, רק באנו לאמריקה, לא ידענו מה זה אמריקה. גייר אותה בברכה, כמו שרביט של מלך, כוסה מג'יק.